ישיבות ישראל כף חט. דיבור המתחיל הוא ברית זאת. וברית עולם זאת. כלומר, השם קראת איתנו ברית. לא אנחנו קראתנו עם הברית, אלא הוא קראת ברית. כי אם היינו קוראים ברית איתו, ברית זה דו צדדי. אם אנחנו שומרים על הברית, אם הוא שומע. אם אנחנו לא שומרים, הוא לא שומע. אבל לא. השם קרא ברית עם אברהם. לא כתוב שאברהם קרא ברית עם השם. כלומר, הברית הזאת היא ברית עולם. היא מוחלטת. היא לא תלויה באף תנאי. שכמובן, זה בניגוד ליסוד הראשי של התיאולוגיה הנוצרית, שהברית איתנו, כיוון שחטאנו, פקעה. לא, זו ברית עולם. כמו שראינו פסוקים. שהערים ימושו וכולו. כמו שיש חוקי טבע שהר לא יכול למוש, ככה יש חוק טבע רוחני שהברית עם הקדוש ברוך הוא לא תמוש. כמו שיש חוקים בטבע פיזיקלי, כימיקלי, יש חוקים בטבע הרוחני, שדבר שלא יכול להשתנות. יש חוק הכבידה, אתה יכול למנוע שהספר הזה ייפול מכל חוק הכבידה כשולחן, אבל אתה לא יכול לבטל חוק הכבידה. אותו דבר, אתה לא יכול לבטל את הטבע האלוקי המיוחד של עם ישראל. קושיית הרמב"ן, ויאמר השם אל אברהם לך לך, לא כתוב למה. נוח כתוב, איש צדיק תמים, היה בדורותיו את האלוהים, את הלך נוח, אברהם אבינו, לא כתוב תנאי. לא כתוב סיבה. מהר"ל, נצח ישראל, פרק א', אם הייתה כתובה סיבה, אז היה תלוי בסיבה. נפלה סיבה, נפלה תוצאה. לא, זה ברית עולם. הקובעת בהחלט את ערכין היהודי. מוחלט, לא יחסי, לא תלוי נסיבות, את ערכנו האלוקי. יש ערך אלוקי מיוחד לעם ישראל. אבל כל דבר יש חיות אלוקית. בכל עם, בכל אדם, בפיל, בעכבר, באבן. הקדוש ברוך הוא מחיה את האבן. כל שנייה רבה מלכות יסודי התורה, פרק א', הלכה א', הקדוש ברוך הוא ממציא את כל הנמצאים, וכל הנמצאים אינם נמצאים, אלא מהמיטת ימצאו, ואם יעלה על הדעת שהקדוש ברוך הוא לא ממציא את הנמצאים הנמצאים, לא יכול להימצא. נכון. ערכנו האלוקי בתוך האנושות ותולדותיה.
כל האנושות יש לה ערך אלוקי, כל האנושות, כל תולדות, היסטוריה האנושית יש לה ערך אלוקי, ולנו יש ערך אלוקי בתוך האנושיות ותולדותיה. כל אדם הוא בצלם אלוקים, ויש לנו צלם אלוקים מיוחד. והפותרת היא, הפותרת אך היא, רק היא, את חידת התקיימותנו בתוך כל המעלות והמורדות של סדרת הדורות. חידת נסח ישראל. אנחנו קיימים דבר שאין דומה לו. גלות 2000 שנה, ואנחנו קיימים. פוגרומים, רציחות, שואה, אנחנו קיימים. שלטון על ארץ ישראל. בבלים. פרסים. יוונים. רומאים. ערבים. צלבנים. עותמנים. ממלוכים. עותמנים. בריטים. מסי הצלב, ואנחנו פה. נשארנו עם ישראל. זה פלא היסטורי. עם הולך, ועם בא. והער ועם ישראל לעולם עומד. עמים משתנים, עמים נמחקים. איפה בבל? הלך. אין לזה שום קשר עם עיראק. איפה פרס? הלך. איפה יוון? הלך. זה לא אותם יוונים. הם אפילו לא יודעים איזה יוונית. זה לא אותה יוונית. איפה רומא? הלך. איפה ספרד? הלך, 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 הלך. ואנחנו פה. איך זה? איך כן, האלוקי. יש דבר אלוקי מתקלה, המים האלה. מה הם לא מתקלים? מהכוס זה מתקלה. אחר כך, בגוף, הלך לשירותים, חזור לאוקיינוס. מה השיקוי שיש בכוס הזה מולקולה אחת של מים ששתה משה רבינו? שאלה טובה. כמה יש פה מולקולות של מים? 6 × 10^24. זה נקרא מספר אבוגדרו. כלומר, 6 מיליון מיליארד מולקולות. לחסות חשבון. כמה מים יש בעולם? כמה מים שתה משה רבינו כל חייו? ולראות אם יש סיכוי שיש פה מולקולה. חרדת קודש. שיריים של הרבי. אני לא יודע כמה אדם שותה מים. נגיד ליטר ליום, נגיד. לשנה. 300 ליטר. נגיד 100 שנה. כמה יש מים בעולם, אני לא יודע. הרבה. מה הסיכוי שיש פה מולקולה ששתה ממנה נבוכדנצר? איך אתם מביאים לי מים? לא פחים. אני לא יודע כמה יש מים בעולם. הרבה.
מה הסיכוי שהטון של חמצן, שאני נושם, נשם נושם, כדי להגביר את הסיכוי, אוויר, משה רבי. טוב, בקיצור, אז נצח ישראל, חידה, חידת התקיימותינו בתוך המעלות המורדות. כלומר, יש מורדות, פוגרומים, צרות, אין עם בעולם, מעלות מורדות וצרות, וגם מעלות זה מסוכן. כלומר, לוקסוס, חיים טובים, מתנבנים. רומא, איך רומא, אימפריה אדירה, נמחקה. לא בגלל שהוא יביקה אותה, אלא בגלל החיים המושחתים של לוקסוס וכו', הכל מתפרק. כמו שאמר רבי שמעון חי, בתי מחצאות, ובשחרים, גם עם ישראל, אנחנו עכשיו, אומר הרב קוק לפני 100 שנה, במצב כזה, השלווה הגשמית של עם ישראל תביא לירידת האידיאלים, כמו שרואים עכשיו. חיים בלוקסוס, יש מים כמה שרוצים, עוגיות, לחם, תמיד נשאר אוכל, זה משחית. אז מה יהיה? לא בגלל זה אני ישראלי מחק. מעלות מורדות של סדרת הדורות, עשה לגויים, זה חידה. הם לא יודעים להסביר. אז הפילוסוף, סארטר אמר, זה בזכות הצרות. הצרות, העינויים, הקשיים, זה מחשב. אבל לפני מותו, הוא רויין ואמר לו, זה לא בגלל זה, אלא בגלל דבר אלוקי בעם הזה. לא רע בשביל אתאיסט. כמובן, גזרתי, הדבקתי, שמתי ביתורי כהני, אחד מהראשונים. אחר כך אמרו לו, הלאה, הוא היה סנילי. והיה לו תלמיד אחד, שכחתי שמו, יהודי, חרדי. והוא נקבח לו את הראש, ככה אמרו מקורה. אז הוא לא אמר. אבל הרב, ציוד הכי אמר. והוא לא היה סנילי, הוא היה צעיר בשנת תש. אז עכשיו אותה ברית עולם שנותן, שהיא א' עולמית, ב' היא אלוקית, ערך אלוקי, ג' היא נצרית, ד' היא המבטיחה באמת לפיכך את שיבת שבותינו. איך אתה יודע שיהיה שיבת ציון? איך אתה יודע? איך אתה יודע שאנחנו לא עבודים? שאלה מאוד גדולה. פעם בא אחד, שכח לשמוע, מנצח במקהלה של אחד שהוא. ומה הרוסים בפראג הגויים? אירוע לזכר המאכל. ביקשו ממני להלחין מנגינה עם שיר. אתה מכיר שירים שכתב המאכל? אמרתי, לא מכיר שהוא כתב שירים. הוא כתב בנצח ישראל.
שתי פסקאות מאוד מרגשות. יהודים, אל תתייאשו, אל תעזבו את הילד, החזיקו מעמד, זה יסתדר, חזק במץ, אל תשברו. המחסה באמת מרגש. אחר כך אמרתי לו, שאמרה הייתה לו, אין עוגמת נפש ממנגינות החזנים. משגן המשמין. אכן, התגלו לו בחלום מנגינת הלוי. מה? אמרתי, תביאו. היא נמצאת בספר הניגונים של חב"ד. ספר שלהם. ניגונים. איזה ניגון? גם זה אני צריך להגיד לכם. היה לי בבית ספר הניגונים של חב"ד. נתתי מתנה לדוד שלי שהיה, מה שנקרא, החוסית. מה אני צריך ספר הניגונים? שאלתי חזן גדול ביישוב שלנו, אתה מכיר? ספר הניגונים של חב"ד, המנגינה של המהר"ל, מהנביאים. לא, אני אשאל את החזן הכי גדול בארץ. חזר, הוא לא יודע. שאלתי שכן שלי, בחור צ'יק חבדניק, למחרת אמר, מספר שלוש עבודה. לא בעיה בשבילו, נתתי לו. אני לא יודע מה המנגינה הזאת, לא יודע מה הוא עשה עם זה, יש לי בעיות אחרות בחיים. על כל פנים, התייאשו בזמן המעמד. פוגרום, נצרות. יש יהודים שהתנצרו. התייאשו. הרבה יהודים. באשכנז, בספרד, נשמעו. עכשיו זה לא חוכמה, יש מדינה, יש הכל. אבל יש, אנחנו מבינים אותה, לא מצדיקים. מבינים? איך אתה יודע? שניגאל, שזה דבר שאין לו אח ורע בהיסטוריה עולמית. שכחתי לומר. הצרה הראשונה של עם ישראל, גלות מצרים, נולדנו בצרה. זה לא שהים נזרק למצרים, החזיק לי אותם. כשהגענו למצרים בכלל לא היינו עם. היינו 70 חבר'ה. ברוך השם, עם נשותיהם, ילדיהם, למה ברוך השם. ונולדנו עם במצרים, וזה דבר, אתם מאמינים? אי אפשר להאמין. אבל זה כתוב בתורה. נולדנו עם. ופרעה נבהל. הנה עם בני ישראל. פתאום הם עם. הם היו אנשים מפוזרים. ופתאום הם עם. אין דבר כזה. משפחה. יש נגיד מאנגליה, משפחה ענפה, אפשר למצוא. יש אתר שאנחנו עובדים עם הקוצר, כל החבר, כל המשפחה שלך, עץ גניאלוגי, כל זה. ופתאום הם עם. היא המבטיחה באמת לפיכך את שיבת שבותינו, הממשית והרוחנית. הממשית זה הכוונה נבוא לפה, והרוחנית שנקום לתחייה מבחינה רוחנית. כלומר, עם ישראל יחזור בתשובה. פה בארץ. וזה קורה? ודאי זה קורה. אבל זה תהליך ארוך. גם אדם פרטי הוא לא חוזר בתשובה מיום למחרת. כל יום הוא מחליט, היום אני בסדר, כל יום נכשל עוד כמה דברים. כל ערב הוא מחליט והוא נכשל, והוא לוקח את זה. לא, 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 לא בישיבה הזאת, כזה. ישיבה אחרת. כמו שהוא מישיבה אחרת. ממש יש ברית עולם שהיא... היא מורכבת משלוש דברים, הראשון אמר הרב שזה עולמית,
מה זה אומר עולמית? נצחי. זה לתמיד. הראש השלישי זה הנצחי. לא. נצח ישראל. הברית שלנו... יש ברית. היא אלוקית. והיא מבטיחה נצח ישראל. לא, יש ברית אלוקית, נצחית. הברית היא נצחית, ואז עם ישראל הוא נצחי. כן, זה לא משנה. כן. בתקופת מלאכים, ספר מלאכים, כתוב שם שהרבה מלאכים עשו ברית, חידשו את הברית עם הקדוש ברוך הוא, יהוה ידע ויאשיהו, שמה צריכים לחדש, הרי זה לא מצידנו בכלל. נכון, נכון. זה כמו שכתוב, שקיבלנו את התורה בהר סיני. נעשה ונשמע. ואם לא היינו אומרים נעשה ונשמע, אז זה היה מתבטל? לא. קפה למר כגיגית. אבל אם אנחנו אומרים נעשה ונשמע, זה מעלה גדולה. אבל גם אם לא נאמר נעשה ונשמע, קפה אחר כגיגית. אז הדר קיבלו אבימי אחשוורוש. אבימי אחשוורוש, כן. אבל זה לא תלוי בנו. כמו שאמרתי קודם, אדם יעשה תשובה. ואם הוא לא עושה תשובה, אז הנשמה שלו נמחקת. אז זה, כרתו ברית. הכוונה, מרצון טוב, אנחנו מסכימים. אבל גם אם אנחנו לא מסכימים, לא תזכור לשאול אותנו. הרוחניות היא לא ממשית? לא, ממשית הכוונה, חקלאות, תעשייה. עלייה, זה ממשי, עובדתי. ויש מוכני, זה לעשות תשובה. ואת חזרת קומימיותנו לארצנו. מה זה קומימיות? עצמאות. מדינה. שיבת ציון, הקמת המדינה. זה בטוח. אבל פי שבשנת תש, באמצע השואה, לדבר על הקמת מדינה, זה היה נראה כזה הזוי. לא, אתה בטוח. ומכך ארצנו, מבעד, יש שם לא רוצים לומר במרכז המזון, הולכים לקומיות לארצנו, כי יש כבר קומיניות, אלא הולכים לקומיניות בארצנו. א', כל אחד יגיד, גילי נוסח אבותיו, ולא יבלבל לנו במוח לשנות נוסח. כאילו בזה תלוי לנו. וחצי הניסוי הוא בגלות. הוא לא בארצנו. הם לא יהודים. והטרגדיה הכי גדולה שיש. מה יהיה עם יהדות חוץ לארץ? שנמסים ונמסים. אבל אמרת שכריתת ברית. כריתת ברית שכנסת ישראל לא תימחק כולה. אבל חלק יכול להיות. מה זה חלק? עשרה שבטים. זה חלק. חלק יחסים. אז החלק של עם ישראל שהוא בגלות, הוא בסכנת נפשות. סכנת נפשות גשמית. כי אתה לא יכול לדעת מה יקרה שם. אפשר לדעת. והגויים האלה לא תרגיע. והסכנת נפשות זה ממשית, וזה נפשות רוחנית, שמתבוללים ומתבוללים. איך אתה יודע שזה יתבולל? איך אתה יודע? מבעד כל הזיקוקים והצירופים וכל תנאי המצבים והמוראות המכוונים לכך. אז יש זיקוקים וצירופים. הגלות בשביל מה? לזקק. לתאר, דם ישראל, זיקוקים וצירופים. וכל תנאי המצבים, המוראות, המכוונים לכך. יש מצבים ומוראות, כמו גלות מצרים, כמו השואה, זה נקרא המצבים והמוראות, המכוונים לכך, למה? לזיקוקים וצירופים.
בדרך המאורעות יש זיגוקים וצורפים, בדרך זיגוקים וצורפים יש שבע ספירות. גם דרך השואה, גם דרך השואה. השואה, זה אסון הכי נורא ביום שאפשר לתאר, גם היא הביאה זיקוקים וצירופים שהיו מכוונים לתחייתם. ובגלל דבר השם, אשר בספר דורותי וקורותי המפורש על פי הדברים האלה, על ידי רבותי שבארץ ישראל, מתוך מסירות הנפש שלי על הארץ, הרי אוכל. ספר דורותינו. מה זה ספר דורותינו? התורה. זה ספר נצחי לכל דורותינו שלא מחליפים. ובהיגלות דבר השם. אשר בספר דורותינו וקורותינו. בתורה יש הכל. לא צריך להוסיף, לא צריך להיות רפורמי, יש הכל. אבל הכל הזה הולך ומתגלה. מה דין החשמל? מתגלה. מה דין מדינת ישראל? מתגלה. איך הוא מתגלה? איפה כתוב בתורה החשמל? על ידי הפירוש. המפורש על פי הדברים האלה. כלומר, אפשר לקבל גמר גיטין. גמר גיטין. כלומר, התורה שבעל פה היא מפרשת את התורה שבכתב. גיטי. היא מפרשת את התורה שבכתב. התורה שבכתב היא גנוזה. התורה שבעל פה היא גנוזה. בתוך התורה שבכתב. אמר רבי יוחנן, לא קראת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל, אלא בשביל דברים שבעל פה, שנאמר, כי על פי הדברים האלה קרתי יתרה ברית את ישראל. תורה שבעל פה היא הפירוש של התורה שבעל פה. בלי פירוש, לא מבינים כלום. ציצית, לא שאני יודעת מה זה ציצית. זה חוטים, כן, אבל כמה פרקים שלמים בשולחן ערוך. ושחטת כאשר ציוויתי לך, איך, איך, איך. לא יודע. אז צריך פירוש. ללמוד כללית ולהתרשם, אפשר בלי פירוש, תגיד מה שאתה רוצה בכל הכיוון. אבל כדי לקיים, אתה צריך פירוש. אז, ובגללו דבר השם אשר בספר דורותינו וקורותינו, המפורש דבר השם, על פי הדברים האלה, כי על פי הדברים האלה הכרתי את חברית, על ידי רבותינו שבארץ ישראל, כל רבותינו פירשו, אבל פה הוא רוצה לומר דבר שפירשו רבותינו שבארץ ישראל. מה שהם אמרו זה בתורה.
רבותי שבארץ ישראל. איזה? רק הרועים, רבי אבא, בארץ ישראל. מתור, מסירות, הנפש עלי עליה. עלו, המוראים, בארץ, במסירות נפש. רבי אבא, סדר יוד זין, סדר יחד עמוד א', פרחות כף ד', עמוד ב'. עלו, אז מה הוא אמר רבי אבא? יודעים. אין לך כסף מולי זה. מי שנאמר, ואתם הרי ישראל, פרם תיתן, פרם תיסו, למיסו את מכם. כלומר, הוא פירש מה שכתוב בתורה, שזה יתחיל ביישוב הארץ. תסתכלו בהוצאה שלי, דף למתת, פסקה ג' בסוף הפסקה. זה נקרא התורה והגאולה, פסקה ג' פסקה ראשונה. כתוב שם. הוא מדבר לקראים. בסוף יש איזה קו מפריד. הם לא של הקראות הקרואה והתנגדותה לתלמוד, אלא של היהדות השלימה והנאמנה למסורת תורת חייה שבעל פה ולברית השם עם ישראל על פה. למטה גיטי סמך עמוד בעת ובישביל על ידה בצורך. מי שרוצה להיכנס פה, אין לו. זה אגב. ומה? קראים, אין תורה שבעל פה. אבל הוא אומר גם פה, תורה שבעל פה זה היהדות השלימה והנאמנה למסורת תורת חייה שבעל פה ולברית השם עם ישראל על פי. זאת אומרת, נחזור לידי, שנסח ישראל, תכונה אלוקית של עם ישראל, נסח ישראל, ובתוך נסח ישראל, שבע סיר. אחד יכול להתעקש, נסח ישראל בגלות, לא. שבע ציון הוא בניין הארץ. איפה כתוב בתורה שככה זה יהיה? תביא לי פסוק. אני לא עושה פסוק. רבי אבא, תורה שבעל פה, פירש. אם יהיה לך עיניים, אולי תוכל לראות פסוק. בינתיים הוא מצא פסוק ביחזקאל למדבר. ואתם הרי ישראל, פרחם תיתן, פרחם תיסו, למי ישראל כי קרבו לבוא. נו? פסוק בנביא. זה גם פסוק. בגמרא. הרב, הספקה של ילד ברחוב, אמר, פסוק לי פסוק רב. מה למדת היום בבית המדרש? פסוק זה. יופי. פסוק בנביאים. ואיפה הפסוק הזה כתוב בתורה? פה. שקויח. לקמידיה דלור מזה לא ראית. אין דבר שמרמוז בתורה. כל מה שאמרו כל הנביאים, זה בתורה. אלא בתורה זה בקיצור, מילה, חצי מילה, עשרת מילה. אצל הנביאים ארוך, אצל החכמים ארוך ארוך. הלכות שבת, יאו. בתורה, שבת. אבל מה מלאכה בשבת? מה זה? סמיכות, עבודות בית המקדש. הבנת? הבנתי הכל. שרבינו יגיד הכל. לא צריך להגיד הרבה.
בית המקדש, אבל לא עם, גמרנו. אז זה כתוב בתורה. אבל איפה כתוב בתורה רשימה למתת מלאכות ובונים בית המקדש? הרי אתה רואה מה היה בבית המקדש, נו. יש תיאור בית המקדש, שהוא משכן. אז צריך עבודה לעשות את זה. אז זה כתוב. הנביאים מפרשים, והחכמים מפרשים, עוד יותר אחרי זה. זה לא מובן. הקראים, וקונסרבטיבים, ורפורמים, למיני ליברלים. זה לא בתורה. זה לא. מה זה לא בתורה? הרי הוא חתום בתארת ברית הקודש הזה. הוא חתום. מזה הוא? דבר השם. ברית קודש, הזאת החקוקה במעמקי נשמת ישראל בתוכן חייו, בפנימי ותניין, כל המתהווה בזה אתה. כלומר, סביבת ציון הזאת זה נצח ישראל וזה חקוק, חקיקה. אם אני כותב, אפשר למחוק. אם אני מחוקק, אי אפשר. אל תקרא חרות על הלוחות, חירות. הלוחות זה לא כתוב, זה חקוק. לכתוב, אפשר לכתוב מעל, אפשר למחוק, חקוק, אי אפשר. אפשר למלא את החור עם בוץ, בסדר. זה לא כמו שאתה כותב מעל, מה, כבר לא רואים. או אתה מוחק. חרות, חרות בנשמת ישראל. בתוכן חייו, בנשמה, בחיים, ובפנימיות היא כל העניין המתהווה בזה אתה. מה מתהווה אתה? שיבצר. זה מתהווה. זה ברית אלוקית. בהמשך, זכירת האבות. לזכרת הארץ, זה הפסוק שאני קודם. זכר את ברית יעקב, את ברית ישראל, את ברית אברהם אזכור, והארץ אזכור. זה הולך יחד. אבל כן, נצר ישראל לא ישקר ולנחם, כי לא אדם הוא לנחם. שאול, מוטל. אוי אוי אוי, מה יהיה? שמואל הנביא, אמר להשם. זה ודאי טרגדיה עצוב, נורא היום. מה מלכות ישראל? נביא לך מלך אחר, דוד. נצר ישראל לא יישאר לך. לא בגלל שממשלת שאול נפלה, נביא לך ממשלה אחרת. בסדר, אז כן, יותר ויותר מופיעות ובאות את כל המסיבות חיינו, אלה להחזירים. כל מה שקורה עכשיו, המטרה להחזיר אותנו לארצי, כולל השואה. מדבר השם הנאמן, אל עיקר הווייתנו העצמית, לא מדולל ומדובלל ובגויים. ולמיטתה וקביעותה על מכונה, פה, בארצנו, לתורתנו, חוקותינו, למוסרנו הציבורי והיחידי, למבנינו החברתי, למדיניותנו ולמשקיותנו החקלאית והתעשייתית, לתקומת ארצנו ומות רוח, קודשנו ובניין בית תפארתנו, כימי עולם ראשונים קנוניות. כל מה שקורה עכשיו, זה לשם.
מלחמת ששת הימים. מצרים, סוריה. יחידו. רצו לכבוש סוריה את זה, מצרים את זה. מלך ירדן, חוסיין, סיחון חוסיין, מלך אביון, קפץ על העגלה. טעות שלו, טעות היסטורית שלו. מה הוא רצה? מה הוא רצה? מה הוא יש לו להרוויח? נזכור, זה הפתיע מלחמת ששת הימים. אמר הנזיר, עם אצבע, הרב גורן סיפר לנו את זה, אמר הנזיר, הייתה לו אצבעות ארוכות, אז הוא לקח עיפרון, שם ככה הנזיר, הרה אל כיוון העיר העתיקה, אמר, זה הפשט. ובגלל שמלך ירדן קפץ על העגלה, חזרנו לירושלים העתיקה ולישיבת עטרת כהנים וכו' וכו'. כל זה בגלל, זה בזכות מלך ירדן. מי שברך אותו יברך את מלך ירדן. כמו בא, יש כזה מחזה מהכנר על הגג. אמרו אכסידים, יש גם ברכה לשמור על הצער? בוודאי, ריבונו של עולם ישמור את הצער רחוק רחוק מאיתנו. אם כן, זהו, זה היה מכוון הזה. ולכל יהודה ושומרון, ולכל הגולן, ולכל וזה. אבל שזה נראה בוצר על גדול, גם השואה. משל הרב צבי, משל של הרב צבי. ילד קטן משחק ביער. מתחיל להיות חושך. אומרת לו אמו, בוא הביתה. מי היה רוצה לשחק? בוא הביתה, מתחיל חושך. מי היה רוצה לשחק? בוא הביתה, הכנתי לך. מרק חם וטוב. מי היה רוצה לשחק? תראה, עיניים של חיות נוצצות. הוא רוצה לשחק. תופסת אותו ביד. הוא מתחיל עליו. ומושכת אותו. הוא נתקל בקוצים, הוא נתקל באבנים, ונפצע, ובגדיו נקרעים, וכל זה מגיע הביתה, סוגר את הדלת לפני כל הזאבים. הוא הגיע קרוע, אבל הוא הגיע הביתה. זה השואה. הגענו הביתה. קרועים, מרוצקים וחתיכות. עד כאן היום, בעזרת השם.